באיטליה מדברים איטלקית, בגרמניה מדברים גרמנית, בספרד עולה, בסין מדברים סינית, בצרפת אומרים בונז'ור הבוקר, במצרים מדברים ערבית, וכאן בארץ ישראל כולם נפגשים. זהו. כל הכבוד. תביא לי עוד רק את השתיים. כל הכבוד. מה זה השתיים? מה זה השתיים? באתיופיה מדברים אתיופית, ביוון מדברים יוונית, וישו ישראל כולם נפגשים, כל הארץ, כל היום, וכל הארץ, דברים שפה.